חושבים, אנחנו מסכימים לגמרי עם זה שהאינטרס הציבורי הוא הדבר החשוב ביותר. מעולם לא הוכח לנו למה הפרקליטות מייצגת את האינטרס הציבורי טוב יותר מהקורבן, והיא התעלמות מוחלטת מהגב שאני אקדם. מה שאני הולך לעשות בתמונה הראשונה שלי, להראות למה דווקא המתלוננת, ולמה דווקא ההצעה שלנו מייצגת בצורה הטובה ביותר את האינטרס הציבורי, ולכן בערך לעמוד בקריטריון שהם הציבו. הציבו לנו, בתמונה השנייה אני הולך להסביר איך אנחנו הולכים פה להגן על קורבנות עתידיים, אבל קודם כל ריבטל. אני חושב שאני מסכים כמעט עם כל הנאום של עדי, בגלל שכולו נובע מאיזושהי הנחה שגויה וחוסר הבנה של איך סוגרים עסקאות טיעון ואיך הפרקליטות עובדת. התחילה את הנאום של עדי ואמרה לנו שהסדרי טיעון זה במקרים שהפרקליטות לא בטוחה אם יש מספיק ראיות או אין מספיק ראיות, ולכן היא אומרת, אוקיי, אני מוכן להתפשר. אנחנו חושבים לא רק שזה דבר חמור, אלא אף פעם הדברים האלה לא קורים. כשיש ספק בראיות, גם הפרקליטות, כמו השופט, בתור מייצג את הציבור, יש לה חובה לסגור את התיק. ואני עובד בפרקליטות הצבאית, והתיקים שאנחנו רואים שהאנשים האלה אשמים, אם אין מספיק ראיות, אנחנו סוגרים את התיק, כי זאת החובה הציבורית שלנו כפרקליטות לעשות את זה. אם את חושבת שהפרקליטות עושה משהו נגד טובת הציבור, אז זה בכלל פוגע בכל הקו שלך לתת לפרקליטות הרבה מאוד כוח, אז אנחנו לא מבינים את זה. בואו נבין רגע מתי סוגרים הסדרי טיעון, וזה קצת חומר חדש. יש שלב המשפט שבו מקריאים לנאשם את כתב האישום, והוא צריך להגיד אני מודה או לא מודה. אם הוא לא מודה, הולכים איתו למשפט. אם הוא אומר אני מודה מצטער, באותו רגע השופט אומר אני גוזר עליך ככה וככה, לא מנהלים את כל ההוכחות, לא מנהלים משפט. מה זה אומר? זה אומר, מה זה הסדרי הטיעון? הסדרי הטיעון זה מישהו שמוכן להודות, אבל הוא רוצה לדעת מראש מה יהיה העונש שלו. ואז מתחיל מסע ומתן בין התביעה לבין הנאשם, הסניגורים של הנאשם, מה העונש שמגיע לעבירה. הוא אומר, אני מוכן להודות, בואו נדבר על העונש. ולכן הדיבייט פה הוא על העונש. ומדובר פה על אנשים שבהכרח הם אשמים, וגם אנשים שהפרקליטות הייתה יכולה להביא להרשעתם. זאת אומרת, הפרקליטות לא עושה את זה ממניעים של יכולת הרשעה, אלא עושה את זה ממניעים של חיסכון בזמן שיפוטי. הפרקליטות, בשביל להגן על כמה שיותר אנשים בחברה, בגלל משאבים מוגבלים, מעדיפה אם יש מישהו שמודה לא לנהל נגדו משפט הוכחות, כי אין טעם בזה, אלא היא אומרת, בואו נגיע להסכם, למשהו מוסכם בינינו, וזה משרת את השיקולים של החברה כולה. עכשיו, למה כל הקו של הדין מושתת על הנחה שגויה? כי הטיעון השני שלה, עכשיו אנשים יצאו לחופשי, הוא פשוט לא נכון. כי אם לא יסכימו להסדר, יהיה אפשר לתבוע אותם, יהיה אפשר לשים ראיות, ברוך השם, יש, לא ברוך השם, אולי אפשר לתבוע את זה, אבל יש 90 ומשהו, 99 יותר מזה, אחוזי הרשעות, זה מראה שדווקא סוגרים תיקים כשיש ספק בנוגע לראיות. לכן הטיעון השני לא כל כך רלוונטי. למה טוב בידי המדינה ולא בידי הקורבן? אנחנו חושבים שצריך מה שמייצג את האינטרס הציבורי טוב יותר, זה המבחן, לא אם קוראים לזה מדינה, לא אם קוראים לזה קורבן, אנחנו לא מבינים את ההנחה הזאת שלהם. אז למה הקורבן מייצג בצורה ראויה יותר? עכשיו, אנחנו מדברים פה רק על העונש. בואו נשאל מה המטרה של העונש ואיך נקבע העונש. שוב, אני אענה גם עוד נקודה קטנה שמתקשרת לזה, העניין הסובייקטיבי. אומרת לנו עדי, אנחנו אף פעם לא מאנשים משהו סובייקטיבי של אותו נפגע, אבל אנחנו אומרים שאנחנו דווקא כן רוצים לחפש את מה שהסובייקט תופס אותו כפגיעה. עובדה שאם מישהו עבר באור אדום ולא קרה לו כלום, הוא מקבל איזה דוח של כמה שקלים, אבל אם הוא הרג מישהו, הוא מקבל מאסר עולם, ואם הוא אף פצע מישהו, אז הוא יקבל בין לבין. אנחנו רואים שאנחנו תמיד מסתכלות, בשאיפה שלנו, אנחנו רוצים להסתכל על מה שהקורבן מרגיש, וזה נכנס פה לדיון הראשון שלי. זאת אומרת, גזר הדין צריך להיות מושפע, ואני אקח אותך בסוף הנקודה, צריך להיות מושפע ממה שהקורבן הרגיש. למה? כי המטרה של גזר הדין, המטרה של העונש, היא לאחות את הפגיעה שהייתה בחברה בעקבות המעשה. אם אני עשיתי משהו, אני הפרתי ערך בחברה. אם אני פגעתי במישהו אחד, מספיק שפגעתי במישהו אחד, הכמות שבה פגעתי בו, זאת כמות הפגיעה שאני פגעתי בחברה. לכן יש לנו גם מדרג של עבירות. הסיבה שיש מדרג של עבירות זה כי יש פגיעה שונה בקורבן. זאת אומרת, אם אני הרבצתי, אני מתעניין מאוד מאוד חזק, זה נקרא תקיפה בנסיבות מחמירות. אם אני רק נתתי לו כמה סתירות, זה רק תקיפה. זאת אומרת, איך שנתנאל תפס, הרגיש את התקיפה, איך שהוא חווה את התקיפה, גם צריכה להיות לו גם משמעות, בגלל שהערך החברתי שנפגע הוא כמה שנתנאל נפגע, ולכן צריך להיות, השיקול המכריע לדעתנו, בכמה עונש, ואני אקח אותו, צריך אדם לקבל, זה כמה ערך חברתי הוא הפר. אם אנחנו רואים שכמה ערך חברתי הוא הפר, זה כמה באמת, בתכלס, פגעתי באותו בן אדם, אז אנחנו רואים שהאינטרס הפרטי הסובייקטיבי משתלב עם האינטרס הציבורי. מיד אני אראה לכם למה הקורבן יותר מהפרקליטות, אבל לפני זה השאלה. אנחנו רואים שוב,
עסקאות טיעון הם על עבירה יותר נמוכה, ולכן הגמול הוא הרבה יותר נמוך שהקורבן יקבל, אם בכלל. תודה רבה. מה שאנחנו רואים זה כזה דבר. אם העבירה היא יותר נמוכה והקורבן לא מרגיש שזה מייצג אותו, הוא יטיל בעבר להסדר ולא יהיה הסדר, אנחנו פשוט לא מבינים מה שאתה אומר, ואז יתבעו אותו רגיל ויהיה טיעון הוכחות והכל יהיה רגיל. אנחנו לא מבינים אותו בשביל. פעם שמה שאלה על קורבן, אני מקווה שזה יהיה ברור אחר כך. אז מה שאנחנו רואים זה כזה דבר, על הפרקליטות מול הקורבן. מה שהפרקליטות עושה היום, היא בהסדר טיעון קובעת לעצמה מה המקסימום שממנו אני לא יכולה לרדת. ככה אני מנהל משא ומתן. אני אומר לעצמי, אוקיי, הפגיעה הזאת בערך החברתי, האלימות כל כך קשה, אנחנו לא מוכנים לסבול על זה יותר מחמש שנים. שבפרקטיקה, הרי איך קובעים מה זה חמש שנים לעומת ארבע שנים לעומת שלוש שנים לעומת שנתיים וחצי? כמה הוא סבל? אצלנו בפרקליטות הצבאית יש תיק של שני אנשים שזרקו אבנים על מישהי. אנחנו, כדי להחליט כמה לדרוש בהסדר טיעון, זה סיפור אמיתי, אנחנו מנסים לחשוב כמה היא סבלה. אנחנו מנסים לחשוב כמה הייתה בבית חולים, אנחנו מנסים לקחת את כל השיקולים האלה, כי אנחנו חושבים שזה חשוב. אבל מה שאנחנו רוצים להגיד זה שאנחנו אף פעם לא יכולים לדעת את זה. אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת מה בדיוק היא הרגישה. וצריך להסביר לכם שהפרקליטות הרבה פעמים יש לה חשיבה משפטית צרה. אבל אנחנו מעבר לזה, אפילו אם היא רוצה, אפילו אם היא מנסה, היא לא יכולה להרגיש מה שהיא הרגישה. ואנחנו שבעצם אנחנו עוזרים לפרקליטות לייצג יותר טוב את האינטרס הציבורי. אם אני לא יודע בדיוק אם האבנים שזרקו עליה פגעו לה במידה כזאת שמגיעה לו שלוש שנים או שנתיים וחצי, היא יודעת יותר טוב מהפרקליטות. ולכן, אם אני חוזר לדיון הראשון, אם האינטרס הציבורי של כמה מגיע לעבירה מסוימת צריך להיות קשור לאינטרס הפרטי, וראינו לכם מיליון דוגמאות כאלה, אז מי יודע יותר טוב מאשר הבן אדם שסבל מה הקריטריון המקסימום שלו שממנו לא מוכן לרדת? כי הרי מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים פה על קריטריון מקסימום. ממה אני לא מוכן לרדת? זה ההגדרה של וטו. עכשיו, הוכחנו לכם, לא רק שהפרקליטים לא חושבים את החשיבה הזאת, אפילו אם היו רוצים לחשוב על החשיבה הזאת, אין מישהו שמייצג יותר טוב את האינטרס הציבורי ומרגיש כמה סבל נגרם לו ויכול לקבוע את המקסימום שהמדינה אומרת שממנו אני לא יורד, שלא הוא לא יושב פחות מחמש שנים בכלא כי זה הורס את האינטרס הציבורי. ושכחתי לעשות את זה השני שלי, אבל לא משנה, כי עדיין אנחנו הוכחנו לכם מספיק תועלות בשביל לקבל את הצבא המשרת. תודה רבה.